אחת הפונקציות הנפוצות והשימושיות ביותר במכניקה היא הפונקציה הריבועית. y שווה ל-ax בריבוע ועוד bx ועוד c. a, b ו-c הם קבועים, יכולים להיות חיוביים או שליליים, והערך שלהם קובע את ההתנהגות של הפונקציה. נתחיל מ-c. c קובע את הערך של הפונקציה כאשר x שווה ל-0. אם נציב x שווה ל-0, נקבל y שווה ל-c. כלומר, זו הנקודה שממנה נתחיל. b קובע את ההתנהגות של הפונקציה כאשר אנחנו מדברים על x'ים קטנים. היות ו-x גדול מ-x בריבוע כאשר מדובר ב-x'ים קטנים. a קובע את ההתנהגות של הפונקציה באופן כללי. כאשר אנחנו מדברים על x'ים גדולים, x בריבוע הרבה יותר דומיננטי מ-x, וכמובן יכול להיות הרבה יותר דומיננטי מהקבוע. את הפונקציה נהוג לתאר באמצעות פרבולה. בואו נסרטט מערכת צירים ועליה את ההתנהגויות השונות של הפרבולה. y כפונקציה של x. נקודה ראשונה שתמיד נתחיל כאשר ניגש לצייר זה נסתכל על הערך של c. הערך של c קובע לנו את הערך של הפונקציה כש-x שווה ל-0, כלומר על ציר ה-y. בחרתי ב-c חיובי. באותה מידה ניתן היה לבחור גם ב-c שלילי. לאחר מכן ניגש ל-b, המקדם של x, שהוא קובע את הערך של הפונקציה עבור x'ים קטנים, כלומר בקרבת ה-0. אם b חיובי, זה אומר שככל ש-x גדל, הערך של הפונקציה גדל. נקבל התנהגות עולה. זה b חיובי. אם b שלילי, ככל ש-x גדל, y קטן. כלומר, קיבלנו התנהגות יורדת. b שלילי. אם b שווה ל-0, קיבלנו כביכול, הפונקציה מתחילה מערך קבוע, y שווה ל-c. יהיה לנו קו ישר. b שווה ל-0. a, המקדם של x בריבוע, קובע באופן כללי את הצורה של הפונקציה. היות ו-a הוא מקדם של x בריבוע, הריבוע אומר לנו שעבור x'ים חיוביים ו-x'ים שליליים, נקבל את אותו ערך. a יקבע את ההתנהגות. אם a הוא חיובי, ככל ש-x עולה, חיובי או שלילי, הערך של הפונקציה יעלה, ולכן נקבל שני קווים עולים. שני הקווים העולים נקראים בדרך כלל פרבולה מחייכת. אם לעומת זאת, הערך של a שלילי, גם עבור x חיובי וגם עבור x שלילי, הערך של הפונקציה ירד ככל ש-x יעלה, ולכן נקבל שני קווים שהם יורדים, מה שבדרך כלל נהוג לכנות פרבולה בוכה. נסרטט את שתי ההתנהגויות. ראשית נתחיל מ-a חיובי. עבור a חיובי, פרבולה מחייכת, אנחנו נמשיך את הקווים, כלומר נמשיך את זה לחיוך, וגם הוא מחייך, וכאן נשים לב, יש לנו ירידה, ואז עלייה. כמובן אפשר להמשיך את הפונקציה גם ל-x'ים שליליים, אבל מסיבות פיזיקליות שנפרט בהמשך, זה פחות מעניין אותנו כרגע. נעבור לסרטט את החלק של a שלילי, שוב מערכת צירים, y כפונקציה של x. שוב, מתחילים מהנקודה c, יש לנו 3 התנהגויות אפשריות, b חיובי, b שווה ל-0, b שלילי, וכאשר a קטן מ-0, ההמשך יהיה תמיד לפרבולה בוכה. יורד, שימו לב, יש לנו כאן עלייה ואז ירידה, יורד, וכאן זה משהו שממש ישר ירד. אם נרצה למצוא את הערך של x כאשר הפונקציה חותכת את הציר, כלומר, למצוא את הערכים של הנקודות האלו, נצטרך לפתור משוואה ריבועית. כלומר, נצטרך להציב y שווה ל-0. הערך של הנקודות האלה מגיע כאשר y שווה ל-0, ולפתור את המשוואה. נזכיר. 0 שווה ל-ax בריבוע, ועוד bx ועוד c. הפתרונות יהיו x שווה למינוס b פלוס מינוס שורש של b בריבוע פחות 4ac לחלק ל-2a. אם b בריבוע פחות 4ac הוא חיובי, יהיו לנו שתי פתרונות. כלומר, הפונקציה תחתוך פעמיים את ציר ה-x. אם לעומת זאת b בריבוע פחות 4ac שווה ל-0, יהיה לנו רק פתרון אחד. הפונקציה תחתוך את ציר ה-x רק פעם אחת,
ואם b בריבוע מינוס 4ac יהיה שלילי, לא יהיה אף פתרון. כלומר, הפונקציה לא תחתוך בכלל לציר ה-x. לדוגמה, יכול להיות הציור הזה, כאן גם אם נמשיך אותו לחלק השלילי, הפונקציה אף פעם לא הגיעה לציר ה-x. נעבור לדוגמה. y שווה למינוס 3x בריבוע, ועוד 8x פלוס 3. דבר ראשון, נחפש את נקודות החיתוך עם ציר ה-x. נפתור משוואה ריבועית. חיתוך עם ציר x. אז כאשר y שווה ל-0, 0 שווה למינוס 3x בריבוע ועוד 8x ועוד 3, נשתמש בנוסחה לפתרון משוואה ריבועית ונקבל שה-x'ים שמתקבלים הם מינוס שליש ו3. תנסו את זה עם המחשבון. כלומר, יש לנו שתי פתרונות למשוואה הריבועית. עכשיו ניגש לסרטוט. נסרטט y כפונקציה של x, ונזכור, הרגע הראשון שאנחנו לוקחים את העט על מנת לסרטט, הוא יהיה הערך של c. כלומר, אנחנו הולכים ל3. אז מתחילים מהנקודה הזו, x שווה ל-0, y שווה ל-3. הנקודה הבאה שאנחנו מסתכלים עליה, זה המקדם של b, 8. 8 אומר שיש לנו משהו שבהתחלה עולה. כלומר, יש לנו התנהגות כזו. ואחר כך אנחנו מסתכלים על המקדם של a, מינוס 3. מינוס 3 אומר שיש לנו פרבולה בוכה. כלומר, יש לנו משהו שעולה, ובהכרח אחר כך יורד. כמובן, ניתן להמשיך את הגרף גם ל-x'ים שליליים. הערכים של הנקודות שבהם הגרף חתך את ציר ה-x זה מינוס שליש ו3. כאן יש לנו מינוס שליש, וכאן הערך הוא 3. אם כך, נוכל תמיד לסרטט כל פונקציה מהצורה ax בריבוע ועוד bx ועוד c.